זוכרים איפה הייתם ביום שבו המציאו את האינטרנט? זוכרות את ההתרגשות, את החגיגות, את ההרגשה שזהו, מעכשיו הכל הולך להשתנות? לא? טוב, אולי זה כי מהפכות גדולות קשה לזהות בזמן אמת. אבל יכול להיות שהמהפכה הגדולה הבאה קורית ממש בימים אלו. סין, ארצות הברית והתאגידים הענקיים, כולם משקיעים מיליארדים כדי להגיע לשם ראשונים. אנחנו מדברים כמובן על... מחשב רגיל חושב בינארית. כן או לא, שחור או לבן. אפשר לדמיין אותו כמערכת של מתגים. החשמל זורם, וכל טרנזיסטור או מתג יכול להיות במצב כבוי או דלוק, 0 או 1. אלה יחידות המידע של המחשב שנקראות ביטים. הלפטופ או הסמארטפון שלכם יודעים להדליק ולחבות מיליארדי ביטים כאלה כדי להריץ חישובים באמת מטורפים. אבל גם המחשב הכי חזק בעולם עדיין מסתבך עם חישובים מסוימים. נניח למשל שיש לנו סוכן מחירות שצריך לבקר ברשימה של ערים. הוא יודע את המרחק בין כל עיר לעיר וצריך לתכנן את המסלול הכי קצר. אם הוא מבקר ב-14 ערים, יש לו 87 מיליארד מסלולים אפשריים. למחשב רגיל ייקח דקה או שתיים לבדוק את כולם ולמצוא את המסלול הכי קצר. אבל אם נגדיל את הבעיה ל-20 ערים, מספר המסלולים יתנפח למספר המפלצתי הזה, ולמחשב שלכם ייקח בערך 15 שנים לעבור על כולם. וכשעולים ל-30 ערים, מספר המסלולים האפשריים נהיה כל כך עצום שהיקום כולו ימות לפני שנקבל את התוצאה. וכאן נכנס לתמונה המחשב הקוונטי. המחשב הקוונטי, הרעיון שלו מבוסס על הרעיון המוזר של תורת הקוונטים, שכל דבר יכול להיות בכל המצבים האפשריים שלו בו זמנית. אז בפרט ביט קוונטי, שנקרא קיוביט, יכול להיות גם במצב 0 וגם במצב 1 בו זמנית. שזה דבר מאוד מאוד נוגד את האינטואיציה. האינטואיציה שלנו מבוססת על העולם שאנחנו מכירים. עולם שבו מתג יכול להיות בכל רגע או דולק או כבוי, אבל בטח לא גם וגם. אבל קיוביטים מבוססים על אלמנטים קטנטנים. יותר קטנים. אנחנו מדברים על חלקיקים קוונטיים, כמו אלקטרונים למשל. ומסתבר שבעולם הקוונטי, האינטואיציה שלנו פשוט לא רלוונטית. עד כמה שזה נשמע מוזר, אלקטרון יכול להיות בשני מצבים מנוגדים באותו הזמן. מה שנקרא סופרפוזיציה. כך יוצא שהקיוביט יכול לייצג גם 0 וגם 1 במקביל. כשאני עולה לשני קיוביטים ומתחיל לבנות מזה מחשב קטן, אז שני קיוביטים כבר יכולים להיות ב4 אפשרויות שונות. כלומר, 0-0, 0-1, 1-0 ו-1-1. כשעולים לשלושה קיוביטים זה כבר נהיה 8, 4, 16, חזקות של 2. והעלייה הזו היא מטאורית. הצ'יפ שנדב מחזיק כאן ביד זה הלב של מחשב קוונטי שפותח אצלו במעבדה. יש בו 6 קיוביטים. עכשיו בואו נדמיין מחשב כזה עם 300 קיוביטים. תיאורטית הוא יכול להיות בסופרפוזיציה של 2 בחזקת 300 מצבים בו זמנית. זה מספר עצום, בלתי נתפס, יותר ממספר האטומים ביקום כולו. מחשב קוונטי כזה יוכל לבדוק את כל המסלולים האפשריים של הסוכן הנוסע שלנו במקביל, תוך כמה שניות. נשמע מטורף? זה באמת מטורף. אבל כל הקסם הקוונטי הזה נעלם ברגע שאנחנו מנסים למדוד את המצב של המחשב הקוונטי. ברגע המדידה, הסופרפוזיציה של כל המצבים האפשריים תמיד קורסת למצב אחד בלבד. החוכמה היא לתכנן את המערכת ככה שתקרוס למצב הרצוי, כלומר למצב שמייצג את התשובה הנכונה. כל הרעיון במחשבים קוונטיים זה שמסלולי החישוב השונים יכולים להיות להם משקלות שונים, והם כמו גלים בים, מסלולים שונים עם משקל חיובי ומשקל שני יכולים לבטל אחד את השני, ובזה אפשר להשתמש בשביל לגרום לזה שתוצאות שאנחנו לא מעוניינים בהם יתאפסו ולא נמדוד אותם. ורק התוצאות שאנחנו כן מעוניינים בהן, דווקא אותן נמדוד. אז האם מחשב קוונטי הוא בעצם מחשב על חלל סופר משוכלל שיודע לעשות הכל? לא בדיוק. מחשב קוונטי לא ישמש אתכם לצפייה בסרטים. Quantum Surge and Threat Analysis. וגם בשביל לשלוח מייל או לגלוש באינטרנט, נמשיך להשתמש במחשבים קלאסיים, רגילים. אבל הבעיות מהסוג שמחשב קוונטי מצטיין בהן, מופיעות בהמון תחומים של מחקר ופיתוח. בואו נדמיין רק רגע שפייזר רוצה לפתח תרופה חדשה. התרופה הזאת מבוססת על איזושהי מולקולה, נניח עם 100 או 500 אטומים, וזאת מערכת קוונטית, יש בין האטומים האלה אינטראקציות קוונטיות, ובשביל לעשות את זה היא צריכה להריץ איזושהי סימולציה על המחשב, של איך האטומים האלה מתפתחים בזמן או מה קורה להם. הבעיה היא שבשביל לעשות סימולציה ממוחשבת, על מחשב קלאסי של מערכת שהיא קוונטית, זה פשוט ייקח לנו יותר זמן משנות החיים של היקום. במחשב קוונטי, בגלל הקוונטיות שלו, אפשר לעשות את זה בזמן הרבה יותר קצר, ברמה של שניות או דקות.
למחשבים קוונטיים יש פוטנציאל להזניק אותנו לעתיד. משוק ההון ועד אנרגיות מתחדשות, מלוגיסטיקה ועד בינה מלאכותית, מפיצוח של צפנים ועד הנדסת חומרים. בכל התחומים האלה ואחרים מתמודדים עם בעיות שרק מחשב קוונטי יודע לפתור. לא כל כך מהר. יש עדיין כמה בעיות שצריך לפתור. ביטים קוונטיים הם מאוד מאוד רגישים להפרעות. אם קצת יש רעש בסביבה, רעש חשמלי למשל, אז הביט הקוונטי יאבד מהסינכרון שלו עם ביטים שקרובים אליו, וכל החישוב הקוונטי יקרוס. אז מה שיש לנו כאן זה סוג של מקרר, במדע קוראים לזה קריוסטט, שהוא מקרר את הדגמים שנמצאים בליבה שלו בפנים, לטמפרטורות מאוד מאוד קרובות לאפס המוחלט, למצב שאין יותר רעשים של הטמפרטורה של הסביבה. אפשר לדמות את זה למעין קבר פרעוני מפני רעשים. בינתיים עוד לא הצלחנו להתגבר ממש על הבעיה של הרעש, ויש עוד אתגרים עצומים בדרך. ובכל זאת, יש סיבות לאופטימיות זהירה. IBM הכריזה השנה על מחשב קוונטי עם 127 קיוביטים, וגם גוגל כבר הודיע שהגיע לעליונות קוונטית, כלומר שהמחשב הקוונטי שלה מסוגל לעשות חישובים שמחשב קלאסי לא יכול לבצע בזמן סביר. אמנם בינתיים זה רק חישובים מאוד ספציפיים שאין להם שום משמעות מעשית, אבל נראה שאנחנו מתקדמים לשם בקצב מהיר, וגם ישראל משתתפת במרוץ הזה. לפני שנתיים הוחלט על הקמה של תוכנית קוונטים לאומית בתקצוב ממשלתי של 1.25 מיליארד ש"ח. המהנדסים והמדענים בין הכי חזקים בעולם יושבים על הבעיה הזו, וזו בעיה בסדר גודל מאוד מאוד גדול, אולי כמו להנחית אדם על המאדים, ובמדינת ישראל יש כמה זרועות שתומכות במהלך הזה, בין אם זה רשות החדשנות, משרד הביטחון, ות"ת, אבל בהמשך אנחנו רואים איך מתפתחת אקוסיסטמה שלמה של טכנולוגיה ומדע קוונטיים בישראל. אז מתי סוף סוף נראה את המחשבים הקוונטיים משנים את העולם? לפי חלק מהערכות זה יתחיל כבר בחמש עד עשר השנים הקרובות. אבל עדיין קשה לדמיין אפילו איך הטכנולוגיה הזאת תעצב מחדש את המציאות שלנו בדורות הבאים. אחרי הכל, אנחנו לא יודעים איך ייראה העתיד, אבל אנחנו כאן כדי לתמוך בו.